שלום, כאן ערוץ הקוסמים, עם אחיה, זוהר וליבי. משפחת שרון. אוקיי, היום זה ערוץ חדש, אז אנחנו נעשה קסם שהוא לא כל כך מגניב, אבל הוא גם יהיה טוב. אוקיי. זאת זוהר שרון, היא אוהבת לעשות שטויות. לא נכון. זאת ליבי. אוקיי. אנחנו עכשיו ניקח את הכרית הזאת ונעלים אותה. אנחנו מכסים דבר ראשון את הכרית ומכסים אותה עד הסוף, שאף אחד לא יראה. לא רואים אותי. כי זה קסם, אוקיי? אז כיסיתי את הכרית ואני אומר אברקדברה, בשביל ממש הכרית תיעלם. אני לוקח את השמיכה, מזיז לצד, זה נעלם. אוקיי, עכשיו בואו נחזיר את הכרית. 3, 2, 1, בכל הכוח, זוהר וליבי. 3, 2, 1 ו... טאדה! הנה הכרית. אוקיי, עכשיו אנחנו נגלה לכם איך עושים את הקסם הזה, אוקיי? אנחנו פשוט שמים כרית כאן ומכסים אותה בלי שאף אחד יראה. לוקחים גם את השמיכה וגם את הכרית ופשוט מזיזים לצד. וכשמזיזים את זה, תראו, אסור שאף אחד יראה את זה. אני מחזיק ביחד את הכרית בשמיכה, אני מזיז, אני עושה ככה לצד. ואיך שאני מחזיק את זה, אני גם תופס ומחזיר ככה, בלי שאף אחד יראה. והכרית חוזרת. זה היה הקסם שלנו להיום. ביי! נא לעשות לייק.